ספורטקאסט 7. העיתונאים בדרום מדברים על כל מה שחם בספורט המקומי. ברוכים הבאים לפרק ה-22 של ספורטקאסט 7, פודקאסט שמתעסק בהפועל באר שבע. אפשר כמובן להזין לנו ביוטיוב, בסאונד קלאוד. מקווה שאודי קיסוס ישים את הפלאפון שלו על שקט ולא נשמע את כל הצפצופים האלה כמו שהיו עכשיו. זהו, אז הצגתי אותו כבר, אודי קיסוס, ישראל ספורט, יניב סול, 7 ויויה. אני שי מוגילבסקי, וואנית ידיעות אחרונות. אנחנו בהרכב חסר, כן, יגאל ברמן לא פה. אז מקווה שאחד מכם יתפוס את מקומו כיגאל ברמן. אנחנו נדבר כמובן על הניצחון על בית"ר ירושלים 2-1. נדבר על ההחתמה של אורן ביטון. אורן או אורון, אני אפילו לא... אורן. נדבר על המשחק שבשבוע הבא, שבמחזור הבא נגד מכבי חיפה, המשחק שיפתח את הפלייאוף. ונסיים בכדורסל שהפסידו הערב, שאני אומר הערב, אני מתכוון שליום שלישי, אתם כנראה תוכלו להזין לפרק הזה החל מיום רביעי בבוקר. קדימה, נתחיל. הפועל באר שבע ניצחה את בית"ר ירושלים 2-1, ניצחון שלישי ברציפות. יניב, איך אתה מסכם את המשחק הזה? איזה כיף זה שיש בית"ר ירושלים בליגה. מ-2013 הפועל באר שבע לא הפסידה לקבוצה הזאת. מצד אחד אני לוקח את המשחק הזה לכיוון החיובי, כי סוף סוף ראינו את באר שבע עם קצת נחישות, תשוקה, קצת חוזרת לעצמם. מצד שני זה היה הרבה יותר קרוב ל-2-2 מאשר ל-3-1. אני קצת יותר נחרץ ממך, אני חושב שהיה משחק לא טוב, בכלל אפילו. נכון שהפועל באר שבע ניצחה, אבל זה היה משני הברקות של ניב זריאן. נכון שהיה פה ושם החמצה של מליקסון, אבל זה משהו במרקם ובמשחק של הפועל באר שבע, במשחקים האחרונים ובכלל בחצי העונה האחרונה נפגע, וזה מרכז הקישור. אתה לא רואה את הענת כדור ואת הדומיננטיות במרכז השדה, וזה גם קשור למערך שברק בכר פותח איתו. ברגע שהוא מוותר על קשר נוסף באמצע ופותח עם רביעייה קדמית, שהוא מציב את מליקסון מתחת לחלוץ, או 50-50 שהוא באמת נבלה שם. וראינו שבית"ר או אשדוד או כל קבוצה אחרת שפשוט עושה לחץ גבוה על הפועל באר שבע, הפועל באר שבע לא יכולה להניע כדור, לא יכולה לעשות שום דבר, וזה נראה כמו שזה נראה. אני שמע קצת כמו ברק בכר, אני חושב שהפועל באר שבע שיחקה נגד קבוצה מצוינת, ועל באמת מצוינת. בית"ר ירושלים היו טובים מאוד אתמול, בכלל הם... מה ששרון מימר הוא מאמן אותה בקבוצה או לשם, הייתה תחושה שכל קבוצה יכולה לנצח או שיגמר בטקו. לנצח משחקים כאלה זה הכי קשה, אני חושב, ואני מעודד מאוד מהניצחון הזה, שזה בעיקר ניצחון שלישי ברציפות. זה מחזיר את הביטחון בעיקר לקבוצה, גם הניצחון הזה, גם שבוע שעבר, הניצחון הדרמטי על אשדוד, פתיחת הפלייאוף, לדעתי... אין לי תלונות, ונכון, כן, שהפועל באר שבע לא הבריקה, אבל בוא נגיד שזה כבר לא ממש חשוב. אני מסכים עם מה שאתה אומר, אבל בוא נגיד שהיכולת הזאת לא יכולה להספיק בפלייאוף. כאילו, נכון, זה משחק אחד שבאר שבע הצליחה להתעלות, אבל אתה לא רואה פה, גם בשלושה ניצחונות הרצופים האלה שהפועל באר שבע עושה, היא לא מרשימה באמת. נכון שגם מכבי תל אביב מנגד לא מרשימה, אבל עדיין, זה לא נראה כמו שבאר שבע וכמו שברק בכר רוצה שזה ייראה. תן לי לא להרשים ככה עד סוף העונה, אני קונה את זה עם התוצאות האלה. אני כבר טענתי שבפרקים הקודמים שלדעתי זה ייגמר 8 הפרש לבאר שבע, אחרי שראיתי את המשחק של מכבי תל אביב מול הפועל חיפה. נכון שהיא ניצחה, אבל היא ניצחה מבלי לבעוט לשער, פעם אחת אפילו. ככה לא באמת רודפים אחרי קבוצה ש... ככה זוכים באליפות חביבי, שאתה משחק רב ומנצח. אוקיי, אז באר שבע עשתה את זה מול אשדוד בדקה ה-90. סבבה, בסדר, לא, בסדר. שתי הקבוצות לא מציגות כדורגל גדול. חוץ מניב זריאן, שנדבר עליו עוד בהמשך, מי הרשים אתכם במשחק? מי פחות הרשים אתכם? אני הייתי שם בנאץ
גדול את שיר צדק, למרות הטעות שלו כמעט בסיום המחצית הראשונה. לחיוב או לשלילה? לחיוב. רמת האינטליגנציה והחוכמת משחק שלו בפן ההגנתי, הוא גורם מכריע לקבוצה. אני מסתכל על המחשבה לפעמים הוא נותן את הקטנה, או את הפאול, או את הגליץ' הזה שנייה לפני, או את הסגירה עם הגוף. הוא עושה דברים שלא רואים יותר מדי באותו שנייה, אבל אם אתה מסתכל על זה מהצד או מזווית אחרת או מחשבה קדימה, אתה קולט שהשחקן הזה הוא מאוד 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 משמעותי. באופן כללי אני מסכים איתך, זאת אומרת שיר צדק הוא אינטליגנט מאוד במשחק שלו, אבל ישבתי אתמול ליד יניב במשחק, זאת אומרת הוא ישב לידי, כאילו, הוא זה שבא מיוזמתו. בגלל שעל הכרטיס שלי כתוב את המספר הזה. כן, אז דיברנו במהלך המשחק ששיר צדק עשה שתי טעויות קריטיות שיכלו להיגמר בשער, טעות אחת בכל מחצית. מזל שזה לא נגמר בשער, לכן אני דווקא הבאתי לו אחד הציונים הנמוכים בקבוצה אתמול. אני אגיד לך מה מפריע לי בהפועל באר שבע. יש דבר אחד שאני חושב שהם עושים אותו כמו ראש בקיר. למשל, לפעמים הקבוצה מתעקשת להניע כדור דרך השוער, והעיקר לא להעיף את הכדור, ולפעמים יש מצבים שזה מגיע לאובר, והם לא יודעים לעשות את הסטופ, ואתמול ראינו את זה פעמיים. אבל זה אני חושב חלק ביתרון של חיימוב על גורש, שהוא יודע לשחק טוב עם הרגל. תשמע, אני לא יודע אם זה רק חיימוב, כי ראינו את המשולש הזה שהפועל באר שבע עשתה שם, ואת הטעות שבכלל לא קשור לחיימוב. ראינו את צדק עם קורות ואוגו, וזה המהלך שהוביל לבעיטה של סאבו לקורה, שיכלה לעשות בשער. זה כאילו, לאו דווקא עם השוער, אני מדבר מבחינה הגנתית. יניב? אין לי מה להוסיף בדבר הזה. נקודות חיוביות? אפשר יניב. מליקסון סוף סוף היה קצת יותר פעיל במשחק. אני חושב שהבעיה איתו שהוא לא מספיק מדויק, כמו שאנחנו רגילים עם מליקסון. נכון, אבל במשחקים הקודמים היה לו משחקים חלשים, ומצד שני הוא הפקיע. אז במשחק הזה הוא לא הפקיע, אבל הוא לקח את המשחק הרבה יותר על עצמו. חוץ ממליקסון אני יכול לציין גם את ברדה כמו תמיד שהיה פעלתן, למרות שלא היה לו משחק כזה גדול, אבל הוא נותן את התרומה שלו. לא ראיתי את זה. מהזווית שלי, מהמטר... גם אני מסכים עם שי, אני לא רואה את האפקטיביות, גם של בן סער אגב, שהוא נכנס, לא רואה את האפקטיביות של החלוץ בהפועל באר שבע. אני לא רואה את התרומה יותר. לא, זה לא שהוא הגיע לאיזה מצבים והחמיץ. זה לא משחק של חלוץ מבחינת... זה הנקודה שלי, מה שאני מנסה להגיד. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. בגול של זריאן, בגול הראשון. הרי המסירה של מליקסון זה לא בשביל לזריאן, זה בשביל ברדה. אבל לדעתי סוג של ברדה כאילו עשה טעות שם. ברדה לא עשה טעות, לדעתי עשו על הפאול. לדעתי עשו על הפאול בכלל. ברדה משך את כל האש עליו, וזה נתן לזריאן להגיע לכדור. הכוונה שלי שהחלוצים לאחרונה במערך ובשיטה של הפועל באר שבע לא באים לידי ביטוי. הם נעלמים והם צריכים לבוא לכיוון המחצית המגרש בשביל לגעת קצת בכדור, כי הם לא מרגישים אותו כל המשחק. אבל אם אתה ממשיך... זה קרדיט גם לשחקני ההגנה של הקבוצות היריבות, אני חושב. בכל מקרה, עוד דבר טוב שנוקח מהמשחק הזה, שאחרי המשחק לא שמענו אף הורה. שמענו קצת לפני המשחק את יעקב בוזגלו, אבל לא שמענו אף הורה מתלונן. זה גם משהו בימים אלה והפועל. יכול להיות שזה קשור לעובדה שטל מוסרי היה ביציעים? כן, הוא חזק בגנון. יש לי נקודה רעה, חוץ מניב זריאן ווואקמה, כאילו, יש לנו לדבר על שניהם. לאו דווקא במונח השלילי, אבל אם אני מסתכל על מונח שלילי שראיתי במשחק הזה, זה מהרן רדי, שאני חושב שגם אצלו יש קצת נסיגה ביכולת. בכלל, משחק מאוד לא מדויק, ראינו הרבה עיבודי כדור. אתה יודע מה עבר עליו יום לפני. נכון. זהו, באתי להגיד שזה קצת נראה שהוא נוסע בניוטרל, אבל זו בדיחה לא כל כך טובה. בוא נגיד רק שהוא
עבר תאונה לא פשוטה, למזלנו ולמזלו בעיקר הוא לא נפצע, אבל תשמע, הבן אדם פונה באמבולנס לסורוקה, חוויה מאוד לא נעימה. אני באמת, אני יכול להבין את זה, אבל אני דוגל באמירה הזאת שאם שחקן פותח, סימן שהוא כשיר. לא, כן. ואם הוא כשיר, אני מסתכל... לא זיהיתי משחק רע שלו. מה שאני מנסה להגיד עדיין, אני חוזר להתחלה, המשחק הקישור של הפועל באר שבע אתמול לא היה קיים, נקודה. לא היה קיים. שוב, גם קרדיט. אני רוצה קצת לחדד את זה. אתה אמרת פחות או יותר שהמשחק קישור לא קיים בסיבוב השני. זה פחות או יותר שזה מה שקורה. נכון. עכשיו, ההבדל בין הסיבוב הראשון לסיבוב השני, זה שבסיבוב השני אין לנו כמעט את אובן. נכון, כי ברק בכר החליט לוותר על אני לא בטוח שבסיבוב הראשון הוא שיחק בצורה משמעותית הרבה יותר. בסיבוב הראשון גם מיכאל אוחנה שיחק הרבה יותר דרך אגב. נכון, אבל... ומיכאל אוחנה עושה הרבה יותר את ה-50-50 מאשר ניב זריאן או מליקסון או כל אחד אחר. בסדר. זה עזרה לאוגו. בואו אז באמת נדבר עכשיו על ניב זריאן, באמת סתם לנו הרבה פיות. התפוצץ אתמול, והוא ניצח לבאר שבע את המשחק הזה. השער הראשון, סוג של כדור שהגיע אליו בפוקס, אבל בקור רוח מדהים הוא כבש. השער השני לדעתי זה נטו ביטחון מהשער הראשון. וגם קצת עזרה מקליימן. ששחקני ההתקפה, כן. אני שמח ששחקני ההתקפה שלנו עם ביטחון. הגול הראשון אפשר להגיד שזה רמת טכניקה גבוהה מאוד, מה שהוא עשה שם. טכניקה וקור רוח. לקליימן, גם סוג של חוצפה חיובית. אבל גם... יש חוצפן אנחנו, זה לא חדש. גם בגול השני, אני לא ממהר להגיד שזה גול של קליימן, כי גם אם הכדור לא פוגע בדן מורי, אם אתה מסתכל על העוצמה של הכדור הזה הולך לחיבור, לא לאמצע. לא לאמצע. הכדור הלך לאמצע בגלל דן מורי, כי אם הכדור פגע בדן מורי והלך לאמצע, סימן שהכדור לא הלך לאמצע. אם דודו גורש היה עומד בשער הזה, היינו אומרים שזה שער של גורש. אני לא בטוח. אני חושב שכדור כזה, זה שוער צריך לקחת אותו. בכל מקרה לא ניקח את השער הזה מזריאן. אגב, וזה מתבסס למשחק הטוב שלנו נגד כפר סבא לפני שבועיים. ברור. בשבוע שעבר הוא לא היה טוב ששיחק מגן שמאלי רוב המשחק, וברק בכר כן התעקש עליו ונתן לו קרדיט, נתן לו... במחצית הראשונה הוא דווקא כן היה טוב מול אשדוד. לפני שאתה ממשיך, אני רק רוצה לחדד את העניין של השער. הכדור הזה לא הגיע סתם מהאמצע והשטח היה פנוי. היה שם חומה של שחקנים, הכדור היה מוסתר לשוער, אני לא חושב שאפשר להטיל את האחריות על השוער. לא משנה, זה כבר אלו בעיות שלהם. מנגד, אני חושב שהרבה התלהבו מהיכולת של וואקמה. רגע, אבל איך אתה עובר כל כך מהר לוואקמה? מצד אחד אמרת שהוא סתם הרבה פיות, מצד שני הוא פתח לדודו דהן את הפה, ראיתם כמה התלהבות, אבל מה שאני כן רוצה להגיד בהקשר הזה, שגם דן ביטון הפקיע השבוע. שער ניצחון, שער חשוב, שער יפה, עם הרבה אינטליגנציה, ואנחנו נמשיך לעשות את ההשוואה הזאת כל הזמן, שמצד אחד יש את דן ביטון באשדוד, מצד שני יש את זריאן פה, זה נותן כמה משחקים טובים, אתמול זה בא לידי ביטוי בשערים, אבל דן ביטון בינתיים לא מוריד רגל מהגז, וכבר כמה משחקים שהוא בולט. יכול להיות שאם דן ביטון היה בהרכב, הוא היה נותן את אותה תרומה. עשה לו טוב זה שרן בן שמעון מונה למאמן. אם אני חוזר לניב זריאן, אני חושב שהשערים שלו אתמול, הם לא היו רק תרומה בשבילו, אלא הרבה יותר בשביל ברק בכר. כי ברק בכר הצליח להוריד מהאגף שלו קוף רציני, וגם את כל הדיבורים סביב ההחתמה שלו, אם היא ראויה יותר, אם היא ראויה פחות. אני חושב שכאילו בכר אפשר להגיד שחרר קצת אוויר, והייתה לו הנחת רווחה אחרי השערים שלו, שזה סוג של חותמת שהוא מגיע ממניעים, אתה יודע, מקצועיים מבחינת ההחתמה. תשמע, לזריאן עכשיו יש צ'אנס. כל עוד מאור בוזגלו פצוע, אנחנו לא יודעים לכמה זמן. יש לו צ'אנס, הוא נכון אתמול השחקן החם של הפועל באר שבע בהתקפה, ואם הוא באמת יהיה טוב, ואם הוא ישכיח את ההיעדרות של מאור בוזגלו, זה רק יעשה לו טוב בבניית הקבוצה לעונה הבאה. יותר משהוא השכיח את ההיעדרות של מאור בוזגלו, השכיח קצת את יעקב בוזגלו, ששוב לפני משחק גדול פותח את הפה,
לדעתי פשוט הוא פותח את הפה כל יום, אבל סתם נתפסים את זה שזה לפני משחק... הוא פותח את הפה כל יום, אבל פתאום לפני משחק גדול עוד פעם מדברים על זה שמאור בוודאות הולך למכבי חיפה, יש לו הצעות. לא, אתה אומר שהוא קיבל הצעה. אני שמעתי את זה מזמן שיעקב בוזגלו אמר לי שכל האפשרויות פתוחות, כולל מכבי חיפה. זה מה שהוא אמר לי, כשדברים על זה שיעקב שחר לא ייקח אותו, הוא אמר לי כבר בזמן, יעקב שחר זאת גם אופציה. אפשר לדבר על וואקמה? אני גם רוצה לקפוץ לוואקמה כבר. אני מקווה שהוא ישתפר, הוא חייב להשתפר, אם הפועל באר שבע צריכה אותו, משופר. יכול להיות שהספסול עדיין לא העיר אותו. לא, יכול להיות שהספסול, פשוט כי הוא היה בתקופה פחות טובה, וראינו אתמול שהוא עדיין בתקופה פחות טובה. וגם יכול להיות שהמגן שהתמודד מולו היה פשוט ברמה מאוד גבוהה של בית"ר. אבל אתה רואה גם שהוא עושה פעולות שהן גם קצת לא קבוצתיות, כמו שברק בכר ניסה להגיד, והשחקנים ניסו לדבר על זה לפני המשחק, לחזור למרקם הקבוצתי, לשחק ביחד. אתה רואה את וואקמה לוקח כדור במרכז המגרש, סביב 3 שחקנים, במקום לשרת את הכדור מנסה להעביר בכוח, הולך הרבה ראש בקיר, תוקע מדי פעם את המשחק. סוג של נפילה רצינית, אין הגדרה אחרת. מצד שני, בתחילת העונה, היה לוואקמה מי לשחק. עכשיו, כשקורות ביכולת לא כל כך טובה, קצת קשה לו יותר לבוא לידי ביטוי. כשקורות טוב, אז וואקמה משוחרר. כשוואקמה לבד על הקו, אחת התמונות שקיבלתי מהצלם שלי, זה 4 שחקנים על וואקמה. וכששומרים עליו ואין לו אופציה מסירה לשחרר מישהו, אז אנחנו נדבר על זה שהוא חלש. ולבית"ר אגב יש עוד טראומה מהסיבוב הקודם שהוא כבש שער נדיר שם. נכון. בטוח שהם שם עליו עין. גם במשחק השבוע היה לו מהלך במחצית הראשונה שהוא השתחרר בין 2 שחקנים ובעט כדור ליד הקורה, שאם זה היה נכנס יכול להיות שהיינו מדברים אחרת. נסכם את המשחק בזה שנשאל אתכם אם הפועל באר שבע רשמית יצא מהמשבר. מזל שיגאל לא פה כי מבחינתו לא היה משבר. אם היא יצאה מהמשבר, מכבי חיפה מגיעה לטרנר. אני לא רואה את באר שבע מפסידה את המשחק הזה. אגב, תקנו אותי אם אני טועה, אבל מעל 30 משחקים באר שבע כבר לא הפסידה בבית. ליגה. במשחקי ליגה. ויש לה את המשחק הזה ואת מכבי תל אביב במשחק העונה. אם אני לא טועה, העונה הפועל באר שבע עשתה 37 מתוך 39 נקודות אפשריות. בבית. בוא נגיד שהמשחק הזה מול... אנחנו כבר מדברים על מכבי חיפה? לא, אנחנו עדיין לא, כי אני רוצה לעשות קישור בין המשחק הזה לנושא הבא שלנו. בן תורג'מן נכנס במחצית נגד אשדוד, שבוע שעבר היה די בסדר, לפני שבועיים נגד כפר סבא גם היה טוב. אתמול מיכאי קורות חזר, בן תורג'מן לא היה בסגל. והיום בבוקר הוא שמע כמונו שהפועל באר שבע רכשה מגן שמאלי מקריית שמונה ב-3.7 מיליון שקל. אם אני בן תורג'מן אני ביומיים מבאסים. אם יש מונח שהוא קצת לא נעים להגיד אותו, אבל... רגע, כל עוד ניב זריאן לא אומר אותו, ואני חושב שזה מה שאתה הולך להגיד. אוקיי. אני פשוט אומר שבן תורג'מן הוא על תקן סתימת חורים. וזה לא נעים להגיד את זה, אבל אני חושב שהוא גם מתחיל להבין את זה, כי אין הצדקה או אין הבנה עם שחקן שאתה נותן לו חודשיים למלא לך את החסר, הוא לוקח את ההזדמנות, משחק טוב גם בצמד המשחקים נגד בשקטש, ומשחק אחד שהמגן הבכיר בסגל עולה לשחק, השחקן נשלח ליציע שוב. תשמע, אני לא יודע איך אפשר להסתכל על זה בצורה אחרת שזה לא סתימת. אני חושב מההיכרות שלי עם בן תורג'מן מודע לזה שהוא המגן השני של הפועל באר שבע, והוא מוכן להיות שחקן ספסל בהפועל באר שבע, משהו שחקן הרכב בקבוצת מרכז טבלה בליגת העל. אבל בכל מקרה, כשאתה כבר מקבל את הצ'אנס ואתה טוב, אז אתה מצפה ליותר קרדיט, ולא לראות שנכון לעכשיו, לעונה הבאה, חתומים בהפועל באר שבע, 3 מגנים שמאליים, הוא כביכול הכי פחות בכיר ביניהם. אין מגן שמאלי מהנוער שחתם ל5 שנים עכשיו? זה מגן שמאלי? לדעתי הוא מגן שמאלי. לא, הוא מגן ימני.
כן? נועם גמון מגן ימני. לא גמון, לא, דדיה. אור דדיה. השבוע הם פרסמו אור דדיה חתם ל5 שנים. לדעתי הוא גם מגן ימני, אם אני לא טועה. עצוב, אני אגיד לך את האמת, אם אני אור דדיה, אני כאילו... לא סגור על זה. אתה יודע, זה כאילו שאף אחד לא אומר לבן אדם שהמלך הוא עירום, כי אני מתאר לעצמי שהוא שמח, הוא חתם בהפועל באר שבע ל5 עונות, הוא יהיה שחקן בוגרים. עצוב לי בשבילו, כי זה לא יקרה. אגב, גם דודי טוויטו עדיין יש לו חוזה בהפועל באר שבע לעונה הבאה? דודי טוויטו, כן. תחשבו שלהפועל באר שבע לעונה הבאה יש לה, נכון לעכשיו, 4 מגנים שמאליים חתומים, עם אור דדיה 5 מגנים שמאליים חתומים. רגע, נקודה יפה. יש את מתן אוחיון. הוא יותר מגן ימני ובלם. אז אם אתם מדברים על מגן ימני ובלם, גם נועם גמון חתם לא מזמן, לתקופה ארוכה. מתן אוחיון חתם לתקופה ארוכה, והם מדברים עכשיו על דור אלו. ודור אלו כמעט בטוח שמצטרף. בוא נעשה סדר אמיתי, עם יד על הלב, כל השחקנים הצעירים האלה שחתמו ל5 שנים, אני לא חושב שהפועל באר שבע באמת בונה עליהם. שחקני אימונים, צר לי להגיד. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל הפועל באר שבע לא באמת בונה עליהם, כנראה שהפועל באר שבע פשוט רוצה, אתה יודע, קצת להשיל אותם, ואולי להצליח למכור אותם בסכום כסף, או לכלול אותם בעסקאות כמו מיכאל אוחנה וכאלה, כמו שעם דן ביטון, ואולי להוציא מזה שחקן יותר טוב. אולי יצא להם שערים עצמיים מול הפועל באר שבע. השחקנים הצעירים האלה צריכים להיות מודאגים מאוד כשהם רואים את אור חביביאן שבהפועל באר שבע והוא לא יכול לשחק בהפועל באר שבע. כי הוא שייך עדיין ברשומי ההתאחדות להפועל פתח תקווה, והוא פשוט בא ומתאמן בהפועל באר שבע, וגם אם הוא היה שייך להפועל באר שבע זה לא משנה את המצב שלו ושל כל מיני שחקנים צעירים שמתאמנים שם. לי זה עצוב. בואו נעשה שנייה סדר. אורן ביטון, שמעתם עליו? אני דוגמה, אני לא יכול להגיד שלא שמעתי עליו, כי רשמתי הרכב של קריית שמונה במשחקים, הבאתי לו אפילו ציון, אבל פייר, אין לי מושג איך הוא נראה, אני לא יודע אם הוא שחקן טוב, לא טוב. אני יכול רק להסתמך על זה, שהשחקנים הצעירים שהפועל באר שבע הביאה, שזה מיכאל אוחנה וניב זריאן, בינתיים הם לא אכזבה, אי אפשר להגיד על אף אחד מהם שהוא אכזבה. תשמע, אני אגיד את האמת, אני די מכיר, אני פשוט עוקב די מקרוב סביב כדורגל ישראלי, גם לא קשור להפועל באר שבע, אני מעדיף משחק כדורגל מקומי מאשר אירופה, אבל בוא נגיד שאפילו אם אתה תסתכל על ניתוח שהוא, אני לא קורא לו ניתוח מקצועי אמיתי, אבל אם אתה מסתכל על משחק ליגת החלומות למשל, ואתה רואה שהשחקן הזה הוא בולט עם המון נקודות, זה סימן שהוא מבשל, יש לו הרבה נקודות. אלה התוכנות של הסקאוטינג. זה נקודה אחת שהיא לא מקצועית שאתה יכול להסתכל עליה, אבל אם אתה מסתכל על זה מבחינה באמת מקצוענית והכל, יש לו שליטה בכדור, שליטה טובה, יש לו דריבל מצוין, יש לו הרמות טובות, יש לו מספרים יותר טובים משני המגנים של הפועל באר שבע ביחד. המספרים של אורן ביטון השנה, אם אני לא טועה, יותר טובים, לדעתי יש לו בין 4 ל5 בישולים, אם אני לא טועה, אני אבדוק את זה מיד, שזה לדעתי יותר משני המגנים של הפועל באר שבע יחד. אז להגיד אם הוא רכש טוב, אני חושב שכן. תארו לעצמכם ששנה הבאה עמית ביטון חוזר, בן ביטון נשאר, יש לך רביעייה של ביטונים. לא, דן ביטון לא... אורן ביטון, עמית ביטון, בן ביטון. שלישייה, סליחה, כמעט כל ההגנה שלך זה הביטונים. אני לא יודע אם יש עוד ביטונים בליגת העל, אבל יכול להיות שיקנו אותם. בכל מקרה, בן ביטון ואורן ביטון לא ישחקו ביחד, אז זה כבר פותר איזושהי בעיה, שניהם... לא, הוא מגן שמאלי, סליחה. מה זה אומר על מיכאי קורות? לדעתי... אני יכול לשאול וגם לענות. אני חושב שבכל מקרה, אורן ביטון מראש, הוא לא הגיע כמגן פותח. כמה שהוא טוב, הוא פוטנציאל. להפועל באר שבע יהיה מגן שמאלי, לפחות בתחילת העונה. בכיר, שזה מיכאי קורות או אופיר דוד זאדה. ממה שאני יודע ומה שאני מרגיש, זה לא יהיה דוד זאדה. אני דווקא חושב... הפוך ממך, לדעתי... שזה דוד זאדה יהיה? אני חושב שזה יהיה דוד זאדה, לדעתי כל ההחתמות האלה... אנשים ישמעו את זה ביום רביעי בבוקר, אבל אני מציע לך לקרוא מחר ynet או ידיעות אחרונות. אוקיי. בכל מקרה, גם אם זה לא יהיה דוד זאדה, לדעתי המטרה של הפועל באר שבע זה לא... בסופו של דבר קורות לא ימשיך בקבוצה, לדעתי המטרה היא...
למכור אותו ולפנות את המשבצת לזר אחר. לזר אחר, לא באותה עמדה. כן. אם זה יהיה אופיר או לא, אני לא יודע. ממה שאני מבין, אופיר רוצה מאוד לשחק בהפועל באר שבע, לא בטוח שזה יסתדר. יש הבדל בין רוצה לבין כמה הוא רוצה, כי אם הוא היה רוצה, אני חושב שהוא היה מתפשר. לא, אם הוא היה רוצה כבר בינואר, הוא היה מתפשר גם מבחינה כספית. לא, זה לא נכון מה שאתה אומר, כי בינואר הם הגיעו לסיכום. לא הגיעו לסיכום עם הקבוצה שלו. יפה, נכון. זה לא תלוי בו, הוא מבחינתו... אני פשוט חושב באמת שלאו דווקא לעמדה של המגן השמאלי, אבל בסוף העונה הפועל באר שבע יעשו חושבים מה קורה עם הזרים שלהם. נכון, עכשיו יש להם 6 זרים חתומים ודוד אובן שמסיים חוזה. איך שזה נראה כרגע, אני לא רואה את וויליאם סוארז ממשיך. לצערי, אני מאוד אוהב את דוד אובן, אני לא רואה גם אותו ממשיך. וגם את לוסיו אולי בתחילת העונה עוד יהיה, כל עוד יהיה להם מקום של זר. ימשיך איפה? בבאר שבע? כן. אני לא רואה את לוסיו חוזר לשחק בבאר שבע. לוסיו יבוא להתאמן פה, מתוקף זה שיש לו חוזה, עד שהם לא יביאו חלוץ אחר, הוא יישאר פה. אוקיי. אל תשכח שבקיץ צריכים את אורי אינברום או קינדה או מישהו כזה, אפשר להשאיל אותו עוד פעם לאשדוד. לא יודע מה אשדוד ירצו. לפני שאני מתייחס לזה, אז בדקתי, לאורן ביטון יש 4 בישולים העונה, שזה כבר יותר משני המגנים. אם עכשיו אני חוזר למה שדיברתם מקודם, בנושא שכחתי רגע, ברחתי על המגנים השמאליים, תורג'מן, אופיר דוד זאדה. אוקיי, אני חושב שהפועל באר שבע סימנה לעצמה 3 או 4 זרים שבוודאות ימשיכו בעונה הבאה. 2 אני כבר לדעתי רואה את הדרך החוצה, שזה לוסיו, אני חושב שבוודאות, כי אני מבין שהם הולכים להביא חלוץ זר בסכום גבוה מאוד, זה מביא את הדרך שלו החוצה. זה גם חשבנו בעונה שעברה. שמענו וחשבנו בעונה שעברה, לעונה הזאת. נכון, אבל... לא, אבל יכול להיות שזה חלק מהפקת... ברגע שעל המדף גם אין חלוץ ישראלי בכיר להביא, כשעומר דמארי הלך למכבי חיפה, אז להפועל באר שבע אין יותר מדי ברירות. ואובידי אובן, אני גם חושב שהוא בדרך החוצה, יחד עם וויליאם סוארז. ואני לא פוסל את העניין הזה של מיכאל קורות. אני עדיין אומר. כן, זהו, זה גם יכול להיות, שמה, אם תהיה עליו הצעה. ממה שהבנו, עד עכשיו מיכאל קורות הוא מגן טוב. אם אני מסתכל על כדורגל, הוא כנראה מגן טוב יותר עם אופיר דוד זאדה, אבל הוא תופס מקום של זר, ואני תמיד בעד שחקנים שהם מקומיים. כן, אבל השאלה פה זה לא... הוא לא שחקן שעושה את ההבדל בקבוצה. הוא שחקן טוב במשחקים הטובים של הפועל באר שבע באירופה, הוא היה מצוין. אם הפועל באר שבע תקבל עליו הצעה טובה, אל תשכחו שמהרגע הראשון שהוא הגיע לפה, הוא התראיין ואמר שהמטרה שלו זה להתקדם. כן, נכון. בנוגע לאופיר דוד זאדה, ממה שאני יודע, שצריך לקרוא וויינט מחר. בסביבה שלו מרגישים שהפועל באר שבע לא רוצה אותו. אני אגיד ככה, ולא מתביישים גם להגיד את זה. אני אחדד קצת את העניין. אם דוד זאדה היה ליגיונר שהוא לא מקומי, יכול להיות שהפועל באר שבע הייתה משלמת את הסכום שהבלגים דורשים אותו. זה מדהים אותי, נגיד איך את וויליאם סוארז, החזירו די בקלות, שחקן זר שרצה לברוח מפה, שחקן שהיה בירידה בעונה שעברה, תרם פה תרומה אדירה להפועל באר שבע. שלא יכול לשחק בשום קבוצה אחרת, ואין לו ברירה, והיו יכולים להחתים אותו גם לחצי שנה, ולא היה לו מה לעשות עם זה. ואשתו לכלכה על המענה. ואת אופיר, שהוא ילד משלנו, ילד שגדל במועדון, שעזב בהחלט ברוח טובה, שהמועדון גם הרוויח עליו סכום יפה, ונכון למה שאני יודע כרגע, המועדון לא רוצה להביא אותו, עצוב לי, הוא גם לא נכלך על המועדון. לא, אני מבין שפשוט לא מוכנים לשלם עליו את הסכום שדורשים. מצד שני, אם היו רוצים מגן שמאלי אחר, וזה לא דוד זאדה, יכול להיות שהם שולמים עליו יותר גבוה. לי זה מרגיש כאילו שהפועל באר שבע מרגישה שעשתה עקיצה. כי תחשוב, אם אתה מוכר למישהו משהו, והבן אדם אחרי תקופה קצרה, שהסחורה לא באמת נפגמה או משהו, הוא אומר לך, תשמע, אחי, אני לא רוצה את זה, ואתה אומר, בסדר, אני מוכן לקחת, אבל ברבע מחיר,
יש פה איזה תשמע, משהו יש שהוא פה, לא פרי. לדעתי, ברור שהעולם הזה הוא לא פרי יש בכל פה- מקרה. יש פה שני דברים. אבל אם משלמים על אורן ביטון את הסכומים האלה, שזה בערך הסכום שגם... אבל אתה קיבלו שוכח על פה דוד דבר זאדה? אחד, אורן ביטון לא בגיל שאופיר דוד זאדה, אורן ביטון לפני פריצה ואני לפני לא יודע אם פריצה הוא... זאת אופציה. כאילו, אני לא יודע אם יכול להיות שעכשיו זאת עונת השיא שלו והוא לא יחזור אני לזה. לא יודע אם הוא שווה את המחיר, אבל אני פשוט חושב שאורן ביטון, אולי המחשבה שקונים אותו בסכום כזה היא אופציה למחירה עתידית, מה שעם דוד זאדה לא יקרה. הרי הפועל באר שבע יודעת שאם היא תחזיר את דוד זאדה, היא לא תפתור בסדר, אבל בחזרה בקיץ. עכשיו, זה מחזיר אותי לעניין עוד פעם עם דוד זאדה ועם הסכום כסף. אני לא רואה את הפועל באר שבע קונה את דוד זאדה בסכומים האלה בחזרה, למה? כי... פשוט הם לא הפסידו לא, עליו. לגבי הסכום כסף חשוב להגיד. כי כנראה שאם הפועל באר שבע לא קנתה אותו בינואר בסכום כסף הזה, כנראה שברק בכר לא מחזיק מאופיר דוד זאדה ברמה כזאת. לא חושב שזה קשור לזה, זה פשוט המועדון שהוא עושה פה עניין של עלות מול תועלת, וכאילו גם לא מתרגש מזה. עלות מול תועלת, זה אומר שהתועלת שלו לא מספיק גבוהה. סבבה, אבל גם אם הם יחזירו אותו, זה לא שהם הפסידו עליו כסף. אם הם הפסידו אותו ומוכרים את מיכאי קורות לפחות ב-400,000 יורו כמו שקנו אותו, אין פה שום הפסד של כסף. נתתם לשחקן שלכם, לבוגרי מחלקת הנוער שלכם, את ההזדמנות להגשים חלום, כמו שטענתם, כמו שהוא טען, הוא כשל בחלום הזה, החלום הפך לסיוט. אפשר להחזיר אותו, לא קרה כלום. למה מכבי תל אביב החזירו את שירן ייני? כי הם היו זקוקים לו בצורה קיצונית. הם לא היו זקוקים לו, הם הביאו אותו על תפקיד שהם לא צריכים אותו. נכון, הם לא זקוקים לו מבחינה, ג'ורדי, אם אנחנו נכנסים והעניין לזה עכשיו, כאילו יחזיר אותו מבחינה מנטלית, וצריך מנהיג בקבוצה, כי מאז שזהבי עזב, זה נראה גם כאילו סיפור שהפועל אחר. באר שבע דוחפת את אופיר דוד זאדה לעבור למכבי תל אביב. וזה מה שאנחנו רוצים. אני חושב שהפועל... רגע, אבל בהקשר הזה חייב להגיד משהו. לאופיר דוד זאדה, לפי מה שאני יודע, יש פחות או יותר הצעה ממכבי תל אביב, ויותר גבוהה משל הפועל באר שבע. ובכל זאת הוא רוצה הסיכום שהושג עם אופיר דוד זאדה בהפועל באר שבע, הוא בכסף הרבה יותר נמוך. כלומר, כשברדה הגיע לפה, ודיברנו על זה שהוא ויתר על כסף בשביל לשחק בבאר שבע, למרות שבמקומות אחרים היו, הפכנו אותו למלך. ומגיע, אגב, בצדק, אבל כשמדברים... נכון, הוא עדיין מעדיף את הפועל באר שבע על מכבי תל אביב. נכון. ואני אומר, גם הגיעו אותו לסיכום כספי בינואר. זה מה שאני טוען, אבל למה לא מדגישים את החלק הזה, שגם אופיר, שחקן בית, שלא התייחסו אליו פה יותר מדי... לא קיבל פה שום פריבילגיות. לא קיבל פה פריבילגיות. עדיין יש לו הצעה, אני לא יודע איך שחקני כדורגל רואים את זה, אבל לדעתי זאת הצעה יחסית הרבה יותר גבוהה למה שהיה רגיל, ממה שמציעים לו בהפועל באר שבע, ועדיין הגיע לסיכום הפועל באר שבע בסכום היותר נמוך, אבל הפועל באר שבע לא מוכנים לשלם את הסכומים שהבלגים רוצים. מוזר לי. אין לי מה להוסיף. בצד השני של ההגנה, לפי מה שאני יודע, דורלו נסגרו העניינים עם מכבי פתח תקווה. כבר הבנתי שזה עניין סגור, ממה שאני יודע. אני חושב שעל העמדה הזאת, בכל מקרה, גם אם בן ביטון נשאר בהפועל באר שבע, אין ויכוח שצריך עוד מגן ימני טוב. דיברנו על זה גם כאן, שלהפועל באר שבע יש בסגל בן אדם אחד שהמקצוע שלו זה מגן ימני. מתי נכון המקצוע שלו זה לא מגן ימני. צריך גיבוי, לאף אחד אין ספק שדורלו בעונה מצוינת, ונכון לעכשיו הוא כנראה לפחות אחד משניים שלושה המגנים הימניים הכי טובים בארץ. וולקאם. אם אני מסתכל על זה מהצד, להפועל באר שבע היום בסגל יש מגן ימני אחד. אני לא קונה את זה שמתן אוחיון מגן ימני, כי הוא לא מגן ימני, אף אחד לא יספר לי את הסיפור הזה מחדש. אם בן ביטון הוא סותם חורים, אז מתן אוחיון הוא האמא של הסותם חורים. מתן אוחיון לא מגן, זה כמו שתשים עכשיו את וובה בראון. לא, זה לא כמו וובה בראון, כי הוא יותר טוב מוובה בראון בעמדה הזאת. לא הייתה. מבחינתי זה אותו דבר, מבחינתי באמת זה אותו דבר, כי מתן אוחיון הוא בלם. תשמע, הוא לא היה קטסטרופה כשהוא שיחק למגן ימני, נכון, אבל מבחינה התקפית הוא לא תורם. אתה ניכר עליו שיש לו חוסר ביטחון גם בעמדה הזאת. זה לא המקצוע שלו. והעומס על בן ביטון העונה היה מטורף. בואו נגיד שגם אי אפשר לדעת מה יהיה בקיץ, יעזוב, לא יעזוב. אני חושב שגם אם הוא יעזוב וגם אם הוא לא יעזוב, זה טוב שמביאים שחקן כמו דורלו. זה מראה על רוטציה רחבה. מה אתם חושבים על הסכומים? דורלו זה 50% מהכרטיס $1,000,000. ביטון זה קצת
פחות, על 70% מהכרטיס. אגב, סכומים שאנחנו לא... תלוי איפה אתה קורא, אני קראתי באיזשהו מקום שזה 75% מהכרטיס. לא נלך על האחוזים. בוא נסתכל על זה בצורה כזאת. הפועל באר שבע לא יכולה, או שלפחות היא שמה לעצמה את זה, שמגן ימני או שמאלי ברמה כזאת, אתה לא נמצא פה בארץ, ואתה לא יכול להביא אותו לא בסכומים האלה. ואם אתה הולך למגן כזה זר, אתה לא יכול להביא אותו שישב לך חצי על הספסל, חצי לא. כמו שקורה עם קורות, שגם שהוא מגן פותח, הוא עדיין תופס לך עמדה של זר בעמדה שהיא לא כזאת חשובה עדיין במגרש. אז אני יכול להבין את הסכומים האלה, וגם סוג של, אפשר להגיד שאבי לוזון ומי שרוקם את העסקה הזאת, מחזיק את הפועל באר שבע בביצים, כי הוא יודע שהפועל באר שבע רוצה אותו בכל מחיר. לגבי הסכומים, אם אתם זוכרים בתחילת הדרך... אגב, אני אגיד רק משהו, טוני וואקם עלה להפועל באר שבע משהו כמו 1.8 מיליון או 2 מיליון שקל. אם אתם זוכרים בתחילת הדרך הפועל באר שבע, כשאלונה ברקת הגיעה להפועל באר שבע, היא אמרה שהיא שילמה מס. עושה רושם שמאז שהתחילה את העסקאות האלה עם אשדוד ודודו דהן, המס עולה, שפתאום כשהיא משלמת 600,000 יורו פחות או יותר על ניב זרין, אז יודעים על שחקן כמו דורל, הוא צריך לדרוש 800. עושה רושם שהטעויות שהיא הודתה, שעשתה אותם בהתחלה, שהן חוזרות לרדוף אותה עכשיו גם. רוב הכסף, זאת אומרת, מה שעושה את ההבדל בין הפועל באר שבע ובין גירעון וזה, זה כאילו, היא מביאה את זה מהכיס שלה, את רוב הכסף בסכומים האלה. אם היא רוצה, אם זה טוב לה, נוח לה. והיא עשתה כסף השנה מהעונה הזאת. אם אני מסתכל על זה... היא לא עשתה, שוב, אני חוזר ואומר, לא היא אישית, ולא היו את הרכישות לא האלה, אישית, אבל מהכסף תקשיב רגע, נגיד ולא היו את הרכישות האלה, הפועל באר שבע הייתה יוצאת מאוזנת מהעונה הזאת. לא הייתה מרוויחה, זה בוודאות אני אומר לך. פלוס, אם הייתה עושה אותו קמפיין אבל בליגת האלופות, אז החשבון היה מראה פלוס. בוא נגיד ככה, העונה הזאת פתחה לאלונה ברקת את התיאבון, זה גם מעיד על הרכישות. הקמפיין באירופה הביא את אלונה ברצון להשקיע כדי לחזור לרמה יותר גבוהה, וזה אחד הסיבות המרכזיות. אגב, שזה קצת, שוב, זה מוכיח איזושהי טעות בסיסית בהבנה, כי הגרלה קשה בתחילת הקמפיין האירופי בשנה הבאה. שוב, מה זה טוב? זה שחקנים שלא רוכשת לעונה אחת. בוא נגיד היא רוצה להשקיע את הסכומים האלה, זכותה, אין שום... לא, ברור שזה זכותה. נגיד עכשיו שהיא באה לעונה הזאת, בתחילת העונה, ישבה עם בעלה אלי, אני מוכנה להשקיע מהכיס שלי 20 מיליון שקל לעונה הזאת, כמו שהשקעתי בעונה שעברה. אז היא אומרת, הנה, פתאום קיבלתי 20 מיליון מאירופה, נגיד אחרי ההוצאות, וזה 15 מיליון, אז אומרת לעצמה, אני עדיין רוצה לשים את ה-20 מיליון האלה, כדי לחזק את היסודות של סגל השחקנים. זכותה. חוץ מזה, אני מסתכל על זה, וגם אמרתי את זה בתוכניות בעבר, שהפועל באר שבע מתחילה לעשות סוג של חילופי דורות. אם היא מסתכלת על מכבי תל אביב, שעשתה את זה טיפה מאוחר, ורק עכשיו בינואר היא התחילה להבין מה היא הייתה צריכה לעשות, הפועל באר שבע בונה מחדש את עצמה, כי בוא נסתכל על זה ככה, ליניב ברדה במקסימום יש עוד עונה אחת לתת, ואובידי אובן ומהרן רדי כבר לא הכי צעירים, ויש לך את גורש ומדיקסון שכבר הגיע לגיל מתקדם, ומאור בוזגלו שכבר יעזוב. הפועל באר שבע צריכה להתחיל מחדש, כי גם המחזור של הקבוצה הזאת כבר הגיע ל3-4 שנים, שזה כבר עוד מעט אוטוטו כבר יורד מהפיק. טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אנחנו דיברנו על זה, על הנושא הזה כל כך הרבה תוכניות. השחקנים האחרונים שאמורים להגיע להפועל באר שבע, לא של דודו דהן, מה דעתכם על זה? זה אומר דרשני, שוואלה, שגם לקצבים יש שחקנים טובים שמעניינים את הפועל באר שבע. אולי זה חרם על אבי נימני. תשמע, דודו דהן עכשיו יש לו איזה דריסת רגל במכבי חיפה. אז אולי עכשיו הוא התחיל להביא לשם שחקנים. זה יתחיל להתאזן. אני קראתי איפשהו בפייסבוק. תשמעו, השחקנים של דודו דהן בינתיים הוכיחו את עצמם. לא כל אחד מהם כוכב כדורגל, אבל הם הוכיחו את עצמם.
אני קראתי איפשהו בפייסבוק שאימא של דודו דהן תתקשר עכשיו לברק בכר ותשאל למה הוא מחתים שחקנים של קצב. כן, קראתי את זה גם. טוב, אפשר להגיע אז למכבי חיפה. כן. גיא לוזון שעשה צרות גדולות להפועל באר שבע במפגש הקודם שלו בטרנר, כמאמן הפועל תל אביב, באר שבע ניצחה 1-0 קשה, נכון? 2-0. כן, 2-0. 2-0, אבל לא קל. עם מכבי חיפה עם כוכבית. אני רוצה שנייה לשאול אתכם שאלה. מכבי חיפה בפלייאוף העליון, השתכלה עליו ממש ברגע האחרון, אפשר להגיד, טוב להפועל באר שבע או לא טוב להפועל באר שבע, ולמה אני שואל? כי זה אומר משחק חוץ נגד מכבי חיפה בסמי עופר, שאפשר לסמן שם בנקר על הפסד, עובדתית מהשנים האחרונות. אם אנחנו מדברים שהפועל באר שבע בית"ר ירושלים זה בנקר, אז זה האמא של הבנקרים. ומצד שני, אבל זאת קבוצה שיכולה לקחת נקודות ממכבי תל אביב, והיא עושה את זה. אם אני מסתכל על זה במכלול, קשה לתת 100% לאחד מהצדדים. זה גם טוב וגם רע, כי הפועל באר שבע יכולה לאבד נקודות, אבל גם מצד שני מכבי תל אביב יכולה לאבד נקודות במשחקים נגד מכבי חיפה. אני רק מזכיר שמכבי תל אביב עשתה נקודה מ-6 עם מכבי חיפה בעונה הסדירה, אז יכול להיות שזה כן יהיה טוב. מצד שני, הפועל באר שבע בסמי עופר זה לא בשורה כל כך טובה. אי אפשר לדעת. אני דווקא שמח, כל כי תמיד כיף לשחק נגד קבוצות שהן כביכול גדולות, זאת אומרת שמעוררות עניין, קהל, בלי קשר, צריך לשבור את הנח של סמי עופר, ואפשר לעשות את זה, אני חושב, אני מקווה. השאלה איזה מכבי חיפה אתה פוגש. א', מכבי חיפה של השבוע, זאת לא תהיה מכבי חיפה שפגשנו בפעם שעברה, וב' אני רוצה להגיד רק ולחדד את זה, שבפעם שעברה היו המון שחקנים שלא הכרתי. זה היה נראה כמו מנוע של מכבי חיפה מחוזק. נכון, ויש מצב שהשבוע אתה תפגוש גם חלק מהנוער הזה, כי דמרי ועטר כנראה שלא ישחקו. הם חזרו לאימונים מלאים. דמרי ורוקאביצה חזרו לאימונים ממה שאני יודע, אבל עדיין הבנתי שזה לא אומר שדמרי יפתח, עטר כנראה לא יהיה קשה. לגבי המשחק בסמי עופר, כל המשחקים שהפסדנו בסמי עופר, היו שני שחקנים שבלטו בשבילי מעל כולם, שפתאום הם תופסים יום מול באר שבע. גלנו פלט וכן עזרא. ואפשר להוסיף לזה גם את משומר שפתאום מפקיע, והם כבר לא שם. אז אני חושב שיש שחקן אחד שלא ציינת שהוא השחקן הכי משמעותי כל פעם שהפועל באר שבע פוגשת את מכבי חיפה בשנתיים האחרונות, וזה נטע לביא. שבמרכז המגרש עושה בית ספר לכדורגל. כן, אבל הוא עושה את זה קבוע, נטע לביא, היכולת שלו. לא נכון, הוא גם בירידה. נכון, הוא בירידה. אני רוצה רק להזכיר שאם דיברנו על זה שגם מכבי חיפה לוקחת נקודות ממכבי תל אביב, מחזור האחרון של העונה שעברה, מכבי חיפה התבזתה והפסידה 6-0 במשחק שקבע מאוד למכבי תל אביב, שנאבקה לאליפות עם הפועל באר שבע. יכול להיות שבסיבוב השני, כשמכבי חיפה תגיע למשחק נגד מכבי תל אביב ולא יהיה לה על מה לשחק, הפעם זה ייראה אחרת, כי האוהדים שם לא ייתנו להם להתבזות שוב ככה. קודם כל, אולי יהיה תיקון. קודם כל בוא נציין כמה דברים. ממה שאני ראיתי, ואני כמעט בטוח, מכבי חיפה לא פוגשת לא את מכבי תל אביב ולא את הפועל באר שבע בשלושת המחזורים האחרונים. שזה כבר, לא יודע אם זה בשורה טובה, אבל יכול להיות שזה לא יחזור. צריך לזכור שגם בעונה הקודמת שזה קרה, זה היה 3 ימים לפני גמר גביע המדינה, ושחקנים ישבו על הספסל, חלקם היו בצהובים. אבל אם אני מסתכל על זה מהבחינה הזאת, הפועל באר שבע קיבלה את מכבי חיפה במחזור הראשון של הפלייאוף, ויכול להיות שזה דווקא תזמון טוב. יכול להיות שדווקא אחרי הניצחון נגד בית"ר, משחק בית מול מכבי חיפה, בשלב הזה שהפועל באר שבע נמצאת במומנטום טוב, יכול להיות שזה יכול להוציא מהפועל באר שבע קצת יותר, ובוא נגיד שלפחות פה בטרנר הפועל באר שבע צריכה לנצח. אני רק אגיד שהמשחק הזה הוא קריטי, כי לבוא למשחק עונה עם 4 ניצחונות צופים, זה משהו שמאסט להפועל באר שבע. אם אתה נכנס למונחים של קריטיים, בוא נצא מנקודת... כל משחק אגב הוא קריטי. כל איבוד נקודות הוא קריטי. בוא נצא מנקודת הנחה שמכבי תל אביב מנצחת, זה אומר שאם הפועל באר שבע מנצחת, הפועל באר שבע מגיע למשחק העונה עם 3 נקודות, פלוס כוכבית שזה הפרש שערים, שאפשר להחשיב את זה כ4 נקודות. זה משחק שיכול לקבוע הרבה. כי אם הפועל באר שבע תנצח
את מכבי תל אביב גם, זה כבר יהיה 6 הפרש, עם הפרש שערים זה 7, וזה אומר שהפועל באר שבע צריכה למעוד 3 פעמים רק כדי שמכבי תל אביב. כן. אז זה המשמעות. יניב, יש לך משהו להוסיף על המשחק של הפועל באר שבע נגד מכבי חיפה? קל. קל. הימורים? 2-1 באר שבע. 2-0 באר שבע. 3-0. הלוואי. איפה יגאל שיגיד 6-0? איפה? כן. אודי, אתה ראית את הפועל באר שבע בכדורסל היום, מפסידה הפועל רמת גן גבעתיים. מה זה אומר מבחינת הטבלה? קודם כל שנייה, איך היה המשחק? הבנתי שרבע האחרון קטסטרופלי לחניכים של יניב בורגר. כן, כל 3 הרבעים הראשונים הפועל באר שבע הצליחה להוביל, הייתה במשחק, כבר הייתה ביתרון של 9 נקודות ו10 נקודות והצליחה לברוח, אבל משחק נפילה שקשה לתאר אותו, כי אם אני לא טועה, הפועל רמת גן עשתה שיא נקודות ברבע בשני הליגות, עם 37 נקודות ברבע אחד, שזה הרבע האחרון, עם מופע שלשות של האקס יניב סולומון. לא קשור ליניב סול. לא, לא קשור בכלל. מה? אני מכוון אותך פה לנקודה, שמה זה אומר מבחינת הטבלה? קודם כל נציין שהפועל באר שבע הפסידה 84-75. מה זה אומר מבחינת הטבלה? זה אומר שכרגע הפועל באר שבע צריכה להסתכל למטה לקראת הפלייאוף, כי נותרו לפני הפלייאוף 3 משחקים, והפועל באר שבע איבדה את לשלושת המקומות הראשונים יש יתרון ביתיות בפלייאוף. נכון. הפועל באר שבע איזה מקום כרגע? אם אני לא טועה, היא מתנדדת שם. מקום רביעי עם עוד כמה קבוצות. שמעת את יובל נעים השבוע שאומר שהוא העדיף שהקבוצה שלו תסיים ב-0-0 כדי להיות במקום האחרון, כי אז הם מארחות את כל הקבוצות שנלחמות מולם ישירות. על הפועל באר שבע בכדורסל, יכול להיות שזה הפוך, כי היא לא קבוצה ביתית. בבית, אם אני לא טועה, התוצאות שלהם פחות טובות, יכול להיות שעדיף לה לא להגיע עם יתרון ביתיות. שנה שעברה היא הגיעה לפלייאוף עם יתרון ביתיות, וכבר בסיבוב הראשון הודחה. נכון. אתה מסכים איתי? אז רעננה? רעננה או כפר סבא, אני לא זוכר. רעננה. בכל מקרה, אני חושב שזה לא כזה משנה, כמו שאתה אומר, זה די מחדד את מה שאתה אומר. אני חושב שגם קבוצה שמסיימת במקום השישי יכולה לעלות ליגה, כי זאת ליגה מאוד צמודה. אבל הפועל באר שבע צריכה לדאוג מסיבה אחת, שבחמשת המשחקים האחרונים היא עם 4 הפסדים. משבר. אפשר לקרוא לזה משבר. בואו נציין רק ש3 או 4 מהמשחקים האחרונים הסתיימו בהפרש של 2 נקודות, שזה גם... איך היה שחקן הרכש החדש? נכנס טוב למשחק. יועד בן יוסף. אפשר לציין שברבע האחרון, ברגעים המכריעים, יניב בורגר הלך עליו וויתר על פישר שהיה במשחק פחות טוב, וזה סוג של אמירה גם, שהוא נתן לו את הכדור. את המפתחות, אבל, כן. אבל זה גם מסתיים בהפסד. נכון, אבל מצד שני הוא נתן משחק לא רע, עם 9 או 10 אסיסטים, אם אני לא טועה 5 או 6 נקודות, פשוט המשחק חוץ ולא היה לנו את הליינאפ של הנקודות שם, אבל הוא נכנס די טוב למשחק, השפיע על הקבוצה, אבל הנפילה הזאת ברבע האחרון, אני לא יודע איך יכול לקרות דבר כזה מבחינת ניקוד, זה באמת די חריג, אני לא סתם מתעקש על זה, כי לספוג 37 נקודות ברבע אחד, במיוחד שזה רבע האחרון מכריע אחרי שאתה ביתרון, זה מטריד. אני לא באמת מבין, אבל יכול להיות שזה כושר גופני? אני לא חושב שזה כושר גופני, לדעתי זה עניין יותר מנטלי. אוקיי, יש לכם עוד משהו להוסיף לסיום הפרק הזה? שוב, להזין לנו בסאונד קלאוד, יוטיוב, לייק בפייסבוק. שיהיה לכם אחלה... תחילת סופה שניים. תחילת סופה שניים. ביי ביי. ביי.